Shema Israel. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Machuto Leolam Baed. Ve'ahavta et Adonai Elohecha. Bechol levavcha, uvchol nafshecha, uvchol meodecha. Ve'ayo adevarim ha'ele asher anochi metzavecha. Ayom al levavecha. ושינם טעם לבניך, ודיברת בם, בשבתך, בביתך, ובלכתך, בדרך, ובשובך, ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובישריך, והיה, אם שמוע תשמעו, אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי מטר ארצכם ביתו יורה ומלקוש ואספת דגניך, ותירושך, ויצריך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, ושרתם, ועבדתם אלוהים אחרים, ואשתחוויתם להם. So the following you're going to do with a lower voice, okay? וחרף אדוני בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם. And now you continue with your normal voice, out loud. ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידיכם והיו לטוטפות בין עיניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם.
Adonai Eloechem Emet.